אנחנו מתחילים היום את פרק ו' של ספר שמואל ב', ואני מתחיל לקרוא את הפסוק הראשון שבו דוד המלך מבשר לעם ישראל שירושלים לא תהיה רק הבירה הפוליטית, המדינית, החברתית של עם ישראל, אלא שהיא תהיה גם הבירה הרוחנית האחת והיחידה של עם ישראל לעולמי עד. עד כה, לא רק שלא הייתה עיר בירה פוליטית, שהרי לא ראינו שיהושע בן נון קבע את מושבו באיזשהו מקום והכריז אליו כמרכז הניהולי, מלכותי, פוליטי של עם ישראל. שמעתם על מישהו אחר מהמנהיגים שעשה את זה? אף אחד. מיהושע בן נון ועד דוד המלך לא היה מישהו שעשה כדבר הזה. היו שלושה אנשים ששינו את ההיסטוריה של עם ישראל ומהרבה בחינות גם את ההיסטוריה של העולם. הראשון היה אברהם העברי. הוא מצד אחד, כל העולם מצד שני, הוא זה שלימד את העולם את מה שנקרא אמונת הייחוד. והעולם לפני אברהם אבינו והעולם אחרי אברהם אבינו זה לא אותו עולם. בא משה רבינו ושוב שינה את העולם. משה הביא תורה מסיני ושינה את החיים שלנו כיהודים. האיש הבא ששינה את החיים שלנו כיהודים היה דוד המלך. אם אנחנו נוציא את שני היהודים האלה, את משה הלוי ואת דוד היהודי, מההיסטוריה של עם ישראל, אין בעצם עם ישראל. מה שינה דוד? דוד שינה הרבה מאוד דברים, ואחד הדברים שהוא שינה, זה שהוא אמר שהיהודים צריכים מדינה עצמאית. ולכן הוא למדנו בשיעורים האחרונים, כבר כמה חודשים, את פרק A. בפרק A הוא מייסד את ירושלים כבירה הפוליטית, המדינית. אמרתי קודם גם החברתית, ירושלים הבנויה כעיר שחוברה לה יחדיו, היא מחברת את עם ישראל, ירושלים לא נתחלקה לשבטים. ירושלים זה גילוי של דוד המלך. לפני דוד המלך לא היה מושג כזה ירושלים משום בחינה. בא דוד המלך ואמר, יש, אנחנו מקימים מדינה יהודית עצמאית, שבירתה היא ירושלים. עד אז כל סוגיית העצמאות לא קיבלה טיפול כמו שצריך. עד שדוד בא והכריז עצמאות, אף אחד לפניו כנראה לא היה מסוגל לעשות את זה. וכדי לעשות את זה הוא היה צריך לאחד את עם ישראל. והוא ייחד את עם ישראל פוליטית סביב ירושלים, שהיא הגבול בין בחיר בניה של לאה, יהודה, ובנה של רחל, בנימין, שנחלתו היא נחלת שכינה. כבר דיברנו על זה. עכשיו, בפרק שלנו, הוא לוקח את עם ישראל צעד אחד קדימה, והוא מכריז על ירושלים כבירה רוחנית של עם ישראל. פה ורק פה נעבוד את הקדוש ברוך הוא. אבל לעולם, לעולם לא יהיה מקום אחר שיבחר לעבודת השם. וכאן הוא כבר מגלה לנו מה כתוב בתורה. בתורה כתוב, במקום אשר יבחר השם. איפה זה המקום אשר יבחר השם? איפה ייבנה בית הבחירה? בירושלים.
עד אז, המקום שבו התגלתה השכינה, נדד ממקום למקום. זה היה יכול להיות בגלגל, מה? יעקב אבינו אומרים שזה שם היה, בסולם, וכל ה... זה נכון, אבל אתה יודע שזה לא כתוב במפורש. זה פרשנויות איך להבין את החלום של הסולם שהתרחש דווקא בבית אל. והיו אנשים, היו אנשים, שטענו שהחלום של יעקב קובע. ולכן הם רצו שבית אל תהיה המקום של עבודת השם. מי למשל טען כך? ירובעם בן נבט. איפה הוא הקים את המזבח לעבודת השם? בבית אל. והוא אמר שכל הפרשנויות שעכשיו אתה הזכרת בהקשר לחלום של יעקב לא נכונות, צריך לקבל את זה כפשוטו. זה שער השמיים. ובא דוד המלך ואמר לא, עוד לפני ירובעם, אבל אחרי אנשים אחרים. סליחה? בזמן השופטים יש דבר מאוד מעניין. מה? בזמן השופטים, בזמן השופטים, הייתה בעיה רוחנית קשה. לא הייתה אחדות בעם ישראל. וגם לא היה מקום אחד בלבד שבו עם ישראל עבד את הקדוש ברוך. רשמית, הלכתית, ככה נפסק להלכה, שבזמן שהמשכן עמד בשילו, שם היה המקום לעבודת השם. אבל זה לא היה פשוט. קודם כל, רוב העם לא הכיר בזה. דבר שני, היו כל מיני מקרים שבהם גם הלכתית היה מותר להקריב במקום אחר. ואני אתן דוגמה אחת. המשנה שואלת, מה ההבדל בין במה קטנה לבמה גדולה? והירושלמי מביא את המימרה הבאה. זה סימן. זה סימן, אומר הירושלמי. אם אהרון בפנים, זה במה גדולה. אם אהרון בחוץ, זה במה קטנה. לא, בבית שני בכלל לא היו במות. לא היו במות, אין עבודת במות בבית שני. הפסיקו עם זה. אבל, מה? זה בוודאי לא היה מקום שנקרא במה גדולה. לא, אני, במה גדולה ובמה קטנה זה לא שם, זה הגדרה. הגדרה הלכתית, מה זה אומר? זה אומר שאפשר להקריב שם גם קורבנות ציבור. לא רק קורבנות יחיד. אבל זה אומר עוד משהו. בזמן שיש במה גדולה, אסור להקריב במקומות אחרים. אלא אם כן, על פי הירושלמי הזה, אהרון יצא. אם אהרון הברית יצא מהבמה הגדולה, באותו רגע הותרו הבמות הקטנות בכל מקום. והתהליך היה כזה. ב-14 שנים של כיבוש וחילוק, הבמות היו מותרות. היה אפשר לבנות מזבח בכל מקום ולהקריב לקדוש ברוך הוא. אחר כך בנו את שילו. והארון היה בפנים. מאותו רגע נאסרו הבמות. אבל כנראה שהיו כל מיני הזדמנויות. חלקן על פי ההלכה, וחלקן נגד ההלכה, שבהם הוציאו את אהרון, ואז הותרו הבמות. אני אתן דוגמה של מאורע שהתרחש במשך למעלה מ-50 שנה, 57 שנה, שבגללו, האם הדלת למטה פתוחה? הכניסה, כן? שבגללו הבמות הותרו מחדש, וזה חורבן שילו בידי הפלישתים. ברגע שבני אלי
הוציאו את הארון כנראה או נגד ההלכה או בגלל תפיסות עולם הליליות. והביאו את הארון למלחמה כנגד הפלישתים. ואחר כך מה שקרה זה שהפלישתים תפסו את הארון בשבי. ואחר כך הם הזירו אותו, אבל הוא לא חזר לשילו בגלל ששילו חרבה. כל אותם 57 שנים שהייתה במה גדולה בנוב ובגבעון, הבמות היו מותרות. כנ"ל בתקופה הזאת שאנחנו מדברים עליה, זה כולל את תקופת דוד. בתקופת דוד המשכן של משה רבינו עמד ב... לא. הוא עמד בינתיים בגבעון. שם הייתה הבמה הגדולה. אהרון, מאז שבני אלי הוציאו אותו, היה לאחר כל הגלגולים שהוא הסתובב בערי הפלישתים ובבית שמש, הוא הגיע בסופו של דבר לקריית יערים. עוד מעט נדבר על השאלה איפה זה בדיוק קריית יערים ואיפה בקריית יערים. ולכן, אף על פי שהמשכן בנוי בגבעון וזו במה גדולה, אבל הארון לא בפנים ולכן מותר להקריב קורבנות בכל מקום. לעומת זה, ברגע שירושלים תהפוך להיות הבירה הרוחנית של עם ישראל ויבנה בה בית המקדש, מה שיקרה בתקופתו של שלמה המלך, הבמות יאסרו עולמית. גם אם בית המקדש לא קיים וגם אם הארון לא בבית המקדש, אנחנו נדבר על זה עוד, אסור להקריב בשום מקום. זה שינוי גדול שדוד המלך ניסה לעשות אותו. זה לקח לו למעלה מ-400 שנה עד שהוא התקבל. במשך 400 שנה יהודים לא קיבלו את החידוש הזה, שהוא נפסק להלכה על ידי דוד המלך. וכל ימי הבית הראשון, עד ימי יאשיהו, המשיכו להקריב בבמות באיסור. והייתה עוד ספחת לעניין הזה, שקוראים לה מקדש חוניו. מקדש חוניו זה מקדש יהודי שהוקם על ידי יהודים בתקופה הפרסית. אנחנו ערב פורים. בסוף התקופה הפרסית, תחילת התקופה ההלניסטית, בימיו של שמעון הצדיק ובניו, הוקם על ידי אחד הבנים של שמעון הצדיק מקדש במצרים. מקדש לעבודת השם במצרים. למקדש הזה קראו מקדש חוניו. זה נגד ההלכה. אבל היו יהודים, כמו שיש היום יהודים, שלא מקשיבים להלכה. והם הקימו שם את המקדש והקריבו שם קורבנות לקדוש ברוך הוא. אבל זה היה שריד, איזה זנב כזה, לתופעה הזאת של עבודת השם בבמות. אבל גם דוד המלך שהכריז על סוף תקופת הבמות, זה לקח מאות שנים עד שדעתו התקבלה הלכה למעשה, ונאכפה בכוח על ידי יאשיהו. לכן אני אומר שדוד המלך עושה פה עכשיו שינוי גדול בתולדות העם היהודי. ושימו לב מה הוא עושה בפרק ו' פסוק א'. ויוסף עוד דוד את כל בחור בישראל 30 א'. מי מוכן להסביר לי את המילה ויוסף? כמו אסף. אז אתה אומר שכאילו חסרה שם א', א' נפלה. והוא אסף 30,000 בחורים, את כל בחור בישראל, כדי להעלות את הארון לירושלים. מה? זה אברהם הוא עושה? מה? זה
לפי זה ויוסף פירושו ויאסוף. הוא הודיע, אני מזמין 30,000 נבחרים לבוא ולעלות איתי את הארון לירושלים. להראות את חשיבות המעמד. לתת חשיבות למעמד. אתה יודע, המספרים נותנים חשיבות. ברוב העם הדרת מלך. ותמיד יש ויכוח כמה היו שם באמת. והוויכוח הזה אף פעם לא ייגמר. בכל מקרה. מה? או, שאלה מצוינת. מה זה עוד? שואלים פה אם ויוסף פרשו ויאסוף, אז מה זה עוד? או, לכן, רגע. לכן, יש ראשונים שמסבירים, ויוסף מלשון לאוסיף. לא לאסוף, אלא לאוסיף. ומה הוא עשה באותו יום? הוא שמח לרבנות 30,000 תלמידי חכמים חדשים. באותו יום עשו חג השמיכה. ושמחו לרבנות 30,000 תלמידי חכמים חדשים. הם עשו בחינות קודם לכן. זו היה היום שבו חילקו את התעודות. למה זה קשור לארון? מכיוון שאיפה התורה התקבלה? כולכם טענו לי בהר סיני, נכון? אבל התשובה היא לא. התורה התקבלה ליד הארון. משה רבינו קיבל את עשרת הדיברות בהר סיני. משה רבינו קיבל את ספר בראשית ואת התחלת ספר שמות בהר סיני. אבל את כל שאר התורה הוא קיבל באוהל מועד, ליד הקרובים, ליד הארון. שם הוא קיבל את התורה. במשך כל ה-40 שנה שהיו במדבר. וזה היה המשך של מעמד הר סיני. אותה אש ואותו ענן שירדו בהר סיני, ירדו גם על המשכן, ושם משה קיבל את התורה. ולכן, כל כוח התורה הוא קשור לארון. הארון שבו יש את הלוחות. אבל זה מאוד מעניין שיש בו גם את שברי הלוחות. ויש בו גם את ספר התורה יותר מאוחר שמשה רבינו כתב. ועוד כמה דברים, נכון. גם את צנצנת המן. לידו או בתוכו. בכל מקרה, מה שצריך לזכור, וזה מאוד חשוב, שמידותיו של אהרון שבורות. המה וחצי, על המאתיים וחצי, על המה וחצי. למה? לומר לך שמי שיש לו אגו גדול לא יכול לקבל את התורה. אתה רוצה ללמוד תורה? תהיה ענב. זה תרתי דסתרי. אגו של דינוזאור וקבלת תורה. זה לא הולך ביחד. צריך לזכור את זה. בכל מקרה, נחזור חזרה לעניין שלנו. דוד המלך רוצה להעלות את הארון לירושלים, ולכן או שהוא עושה את זה ברוב עם, כפי שהסברנו לפי הפירוש הראשון, או שהוא עושה את זה ברוב עם בכוח של התורה. וכל האנשים האלה הולכים לא לירושלים, אלא הם הולכים למקום אחר. בואו נראה לאן הם הולכים. וילך דוד וכל העם אשר איתו, מבעלי יהודה, להעלות משם את ארון האלוקים אשר נקרא שם, שם השם צבאות, יושב הקרובים עליו. אני רוצה להסביר את הפסוק הזה ברשותכם, קטע קטע.
יש מקום שנקרא בעלה. בית עין למד אי. למקום הזה קוראים גם קריית יערים. אבל המקום קריית יערים הוא מחולק בין שני שבטים. המקום שנמצא היום? כן. לחלק אחד שלו קוראים בעלה קריית יערים. ולחלק השני שלו קוראים גבעת קריית יערים. בעלה או בעלת קריית יערים זה שייך לשבט יהודה. לעומת זה, גבעת קריית יערים זה שייך לשבט בנימין. יש הרבה מאוד ערים כאלה בארץ שנמצאות על הגבול ויש בהם אנשים מיותר משבט אחד. למשל, בית שמש מחולקת לשני שבטים. היו שם בחירות השבוע, ראיתם, זה כן מחולק. מה זה ירושלים? ירושלים לא נתחלקה לשבטים, אבל ירושלים היא באמת, כמו שאמרתי קודם, עיר הגבול בין יהודה ובנימין. אבל גם בית שמש היא עיר גבול, שיש בה אנשים משבט יהודה, ויש בה אנשים משבט דן, והם משתדחים ביניהם. ותנו לי דוגמה לילד שנולד משידוך כזה. שמשון. שמשון הגיבור הוא אדם שאבא שלו משבט דן ואימא שלו משבט יהודה. דוגמה אחרת, שכם. שכם היא עיר שחלק מתושביה שייכים לשבט אפרים וחלק מתושביה שייכים לשבט מנשה. עכשיו בואו נראה איפה זה בדיוק קריית יערים. 30,000 האיש האלה. כן. הם היו משבט יהודה? לא כתוב. לא, ככה אני הבנתי. בחור בישראל, לא כתוב מאיזה שבט. לא, כי אחרת, איך הוא יכול לאחד אם הוא בוחר רק את האנשים שלו? לכן, כנראה שהם לא היו משבט יהודה. לכן גם לא כתוב שהם משבט יהודה. רוב הסיכויים שהם היו מכל השבטים. ועכשיו בואו נראה איפה זה קריית יערים. אני רוצה להתחיל משילו. איפה זה שילו? שילו נמצאת בתוך ארץ בנימין. והיא נמצאת גם בתוך נחלת אפרים. איך זה יכול להיות? אומרים לנו חז"ל. זאת הייתה מעין מובלעת או רצועה שהייתה יוצאת מבנימין וחדרה לתוך נחלת אפרים. שילו נמצאת במקום שבו מתחיל נחל שילו. נחל שילו יורד מערי השומרון לכיוון השפלה. המים שזורמים כאשר הם זורמים בנחל שילו הם מגיעים בסופו של דבר לאיזה נחל? לאיילון ולירקון. אני לא בטוח על הירקון, אבל לאיילון הם בוודאי מגיעים. באזור הזה שבו הנחלים מגיעים לאזור השפלה יש עוד נחלים שמגיעים לשם. למשל, נחל קנה. נחל קנה יורד מאזור השומרון לכיוון מה שנקרא היום צומת קסם, או אפק, או אנטיפטרס. המחלף הגדול ביותר היום במדינת ישראל. כביש 6, צומת קסם. מי שהיה מחזיק בנקודה הזאת לאורך ההיסטוריה תפס את כל מדינת ישראל בגרון. תעשו פקק בקסם, כל התנועה עומדת לכל הכיוונים.
קל וחומר בן בנו של קל וחומר, כאשר אין קשרים. המקום היחיד שדרך האורך שעוברת לאורך ארץ ישראל יכולה לעבור בלי לעבור על גשר, היא דרך שעוברת דרך צומת קסם. למה? דרך צומת קסם. למה? אם זה מערב היותר, צריך לעבור על מה? על הנחלים, על הירקון, וכך הלאה. אם זה מזרח היותר, יש מה? ערים. אז המקום היחיד שבו אתה יכול לנסוע בנוחיות לאורך הארץ, חייב לעבור בצומת קסם. ולכן, היו שם המון מלחמות. וכשהיה ויכוח עם הפלישתים למי שייך את הארץ, הפלישתים ניסו תמיד לשלוט על צומת קסם. והם יצאו למלחמה נגד עם ישראל, כשבצד השני עומדים הבנים של אלי שהיו בני בליעל. מי הם בעצם הפלישתים? הפלישתים הם, הפלישתים החדשים אני מדבר, לא על הפלישתים הישנים, לא על הפלישתים של ימי אברהם ויצחק, אלא הפלישתים של ימי דוד, הם אנשים שהגיעו מאיי הים התיכון, מכפתור, שנקראת היום קרטים, והם פלשו לחופי הארץ בכמה גלים, בעיקר בזמן שעם ישראל היה במצרים. כלומר, בין יעקב לבין משה. אלה הפלישתים. הפלסטינים יש להם קשר? שום קשר. שום קשר. הפלסטינים הם ברובם הגדול ביותר שמים, והפלישתים הם יפתים. וחוץ מזה שכל אלה המכונים היום פלסטינאים, ברובם הגדול, הם מאגרים שהגיעו מכל ארצות הים התיכון לארץ ישראל, בעקבות התחלת החזרה של עם ישראל לארץ ישראל. במאה ה-17, ארץ ישראל הייתה, מה? הייתה ריקה לחלוטין, לא היה פה שום עם. עם ישראל גלה מארצו, והיה פה, זה לא רק מרק טוויין, זה עוד אנשים, גם נשיא אוניברסיטת הרווארד. מכירים. גם את אוניברסיטת הרווארד מכירים. ויש, אני יכול לתת לך עוד רשימה של אנשים בודדים, כי אף אחד לא בא לכאן, היה מסוכן מאוד, היה כמעט בלתי אפשרי לבקר בחבל הארץ הזה. הארץ הזאת הייתה ריקה, לא היה פה אף עם. לא יודעים את זה שם באום, ולא יודעים את הדברים האלה. אנחנו, אם אתה רוצה לשכנע את האום, אתה מוזמן. אתה שמעת על החידוש החדש של מה? לא, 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 אני אגיד לכם מה החידוש החדש מבית המדרש של אבו מאזן וחבר מרעיו. שהם הצאצאים של האדם הקדמון ששרידיו נמצאו ביריחו. והם כבר פה באזור 10,000 שנה. ממש כך. טוב, בסדר. אנחנו ודאי שלא היינו. הרי יאסר ערפאת הכריז לפני ראש ממשלת ישראל ולפני נשיא ארצות הברית שלא היה ולא נברא דבר כזה בית המקדש בהר הבית בירושלים. וכולם שתקו. אם חוזרים על שקר 3 פעמים זה כבר הופך להיות כביכול אמת. טוב, נחזור חזרה לענייננו. בואו נתקדם. מוריי ורבותיי, הבנים של אלי הפסידו במערכה הראשונה והיה מאוד מאוד עצוב. ולכן, הם החליטו להכריח את הקדוש ברוך הוא, לא פחות ולא יותר, לעזור להם. אחד הכינויים של הקדוש ברוך הוא זה מה? יושב הקרובים. הקדוש ברוך הוא מנהיג את המרכבה. מרכבה וקרוב זה בעצם אותה מילה כמעט.
נכון? בסיכול אותיות. איך אפשר לתפוס את הקדוש ברוך הוא, להביא אותו, להכריח אותו? פשוט מאוד. בתפיסת עולם אלילית, אתה לוקח את הארון עם הקרובים, ששם הקדוש ברוך הוא גר לפי תפיסת האלילים, ומביא אותו לשדה הקרב, ואתה אומר, מה אתה אומר? ויהי בנשוא אהרון ויאמר משה, קום השם ויפוצו אויביך וינוסו משנאיך מפניך, וכל האויבים שלך עכשיו מה עושים? בורחים. הנה, מצאנו דרך כביכול, חס וחלילה, להכריח את הקדוש ברוך הוא לעזור לנו. נביא את אהרון, נגיד את הפסוקים האלה, וכולם יברחו. מי תפס כך את אהרון? העמים מסביב. עובדי האלילים מסביב, כך הם תפסו את אהרון. הרי אהרון הלך לפני המחנה במדבר, ולפני הצבא הישראלי בזמן יהושע, זה היה בסדר. ככה הקדוש ברוך הוא אמר לעשות. והישראלים ניצחו בכל מקום. סימן ששם נמצא האליל שלהם. אז אם גויים חושבים כך, בסדר. אבל אם יהודים חושבים כך, זה חמור מאוד. וכך חשבו בני אלי, וכך חשבו גם הפלישתים. ולכן ברגע שבני אלי הביאו את אהרון למחנה שלהם, והמודיעין של הפלישתים זיהה את זה מיד, מודיעין תמיד היה המשחק הכי חשוב. בשלב ראשון הפלישתים נבעלו מאוד. תפתחו בספר שופטים בבקשה. ושם בהתחלת ספר שופטים אנחנו יכולים, סליחה, אני אמרתי לכם משהו ממש לא נכון, בהתחלת ספר שמואל, לא בספר שופטים. בהתחלת ספר שמואל נמצא כל המעשה הזה. ושם בפרק ד' פסוק ז', אולי נתחיל בפסוק א', ויהי כבוא אהרון ברית השם אל המחנה. פרק ד' בספר שמואל א', פסוק א', ויהי כבוא אהרון ברית השם אל המחנה, ויריעו כל ישראל תרועה גדולה ותהום הארץ. כולם היו בטוחים שמה יקרה עכשיו? הם ינצחו. הקדוש ברוך הוא בא לעזור להם. הם לא הבינו שכדי שהקדוש ברוך הוא יעזור להם, מה צריך? לחזור בתשובה. במקום זה יש איזה פתרון טכני. להביא את אהרון. זה כמובן מזכיר לנו את אותה תפיסה אלילית של הקרבת הקורבנות בחלק ניכר מאוד של תקופת הבית הראשון. אנשים חשבו, אתה לא צריך לחזור בתשובה. מה אתה צריך לעשות? להביא קורבן. היכל השם, היכל השם, היכל השם, המה. ואז הנביאים כבר אמרו את דברם. הקדוש ברוך הוא שונא קורבנות כאלה. הקדוש ברוך הוא גם שונא שמביאים את הארון בתור איזה פטנט. להכריח אותו כביכול לעזור. בואו נראה מה קורה. וישמעו פלישתים את כל התרועה, ויאמרו מה כל התרועה הגדולה הזאת במחנה העברים. את מה זה מזכיר לנו? את איזה קול? את כל העם ברעו באיזה חטא? וחטא העגל, זה אותו דבר. וידעו, המודיעין שלהם אמר להם, כי אהרון השם בא אל המחנה. ולכן הפלישתים, בתפיסת עולם אלילית, בשלב ראשון מה קורה להם? ויראו הפלישתים. כי אמרו, בא אלוהים אל המחנה. לא אהרון בא אל המי בא,
אלוהים בכבודו ובעצמו. ויאמרו, הוי לנו, כי לא הייתה כזאת אתמול שלשום. הוי לנו, מי יצילנו מכף האלוהים האדירים האלה. אלה הם האלוהים המקים את מצרים בכל מכה במדבר. בשלב ראשון, אוחזת את הפלישתים תדהמה. פחד, חיל ורד, אוחז בהם כמתואר בשירת הים. כמו שקרה לאנשים בכנען בזמן קריאת ים סוף. אבל אז הם מתעשתים. כשאתה מעמיד מישהו עם הגב אל הקיר, הוא הרבה פעמים נלחם יותר חזק. ולכן יש הלכה מיוחדת בתורה בספר דברים, שכאשר אתה צר על עיר, מה אתה צריך לעשות? לא רק לקרוא לשלום, להשאיר צד אחד פתוח. כדי לאפשר למי שמבטר, לברוח. זה טוב גם להם וגם לך. ופה אנחנו מעמידים את הפלישתים עם הגב אל הקיר, ולכן מה הם מחליטים לעשות? הם מחליטים לעשות את הדבר הבא. פסוק ט', התחזקו ויהיו לאנשים פלישתים, פן תעבדו לעברים כאשר עבדו לכם, ויתם לאנשים ונלחמתם, וילחמו פלישתים וינגף ישראל, וינוסו איש לאוהליו. ותהי המכה גדולה מאוד, ויפול מישראל 30,000 רגלי. 30,000 רגלי. ואהרון אלוהים נלקח, ושני בני אלים מתו חופני ופנחס. מפלה נוראית מתרחשת, ויכול להיות שזאת הסיבה שבגללה דוד אוסף דווקא 30,000. כי הוא הולך לתקן עכשיו את מה שקלקלו בני אלי. ומכיוון שבשבוע הבא יש מרתון, אנחנו עכשיו נקרא על הפסוק שמספר לנו על המרתון הראשון בתולדות האנושות. נקרא עוד פסוק. וירוץ איש בנימין מהמערכה. אומרים לנו חז"ל מי זה היה? שאול בן קיש. ויבוא שילו ביום ההוא. ומדיו קרועים ואדמה על ראשו. הקרב התרחש בצומת קסם, באפק, במקורות הירקון. משם ועד לשילו, המרחק הוא בדיוק 42 קילומטר. אבל אם תלכו לראות את המרתון בשבוע הבא, אתם תראו שאף אחד לא מחזיק בשק כבד עליו. אף אחד לא רץ עם הפקל עליו. זה רק עושים בסיירות. כל אחד ישתדל להיות כמה שיותר קליל. אולי יחזיק בקבוק מים ביד. אבל חז"ל אומרים לנו ששאול רץ עם מסע. הוא ראה שהארון עומד ליפול בידי הפלישתים. במסירות נפש הוא הלך לארון, פתח אותו, לקח את הלוחות, ורץ עם הלוחות לשילו כדי להחזיר אותם למקום. זה לא כתוב בכתובים, זה מדרש. בכל מקרה, זה לא עזר כל כך. למה זה לא עזר? אחרי שנהרגו 30,000 יהודים, ישראלים, אחרי שבני אלי נפלו, אחרי שהארון נלקח בשבי, הפלישתים המשיכו והגיעו לשילו. זה לא כתוב כאן. אבל זה כתוב במקום אחר בתנ"ך. תפתחו בספר תהילים בבקשה. ובספר תהילים יש את הסיפור הבא. פרק עין ח', פרק עין ח', פסוק נון תת. פרק עין ח' פסוק נון תת. שמע אלוהים והתעבר, כעס,
וימאס מאוד בישראל. ויתוש משכן שילו, אוהל שיכן באדם. השכינה עד אז הייתה בשילו. ויתן לשבי וזו ותפארתו ביצר. ויסגר לחרב עמו, ובנחלתו יתבר. כי לא בתם עד עתה אל המנוחה ואל הנחלה, נחלה זו שילו. בחוריו אחלה אש, ובתולותיו לא אוללו. יש כאן נקיטת לשון נקייה. הם לא אוללו, אז מה הם כן? חוללו. האי והחטא קרובות אחת לשנייה כחוט השערה. אם הרגל מחוברת, זה חטא. אם יש מרווח קטן מאוד כחוט השערה, זה היי. כמו ההפרש בין מה? לחמץ ומצה. כל ההפרש בין חמץ ומצה זה כחוט השערה. ברור שהם לא סמכו, אבל לא כתוב מה הם כן. הם לא סמכו, אבל מה כן עשו להם לא כתוב פה, כי הכתוב נוקט בלשון נקייה. כתוב לא. לא הוללו. מה הם כן? חוללו. לא, לא הוללו, סימן קריאה. תבין מזה שמה? שחוללו. על מנותיו לא תבכנה. סליחה, כהניו בחרב נפלו מזה? בני אלי והכהנים שנשארו בשילו. ועל מנותיו לא תבכנה, למה? זה באירוניה. למה הם לא בחרו אלמנות? כי גם הם מתו. וזה רמז למי? לקלה של אלי, שמתה בלידתה ביום הגעת השמועה לשילו על מה שקרה בקרב. שילו חרבה. אהרון נלקח בשבי. ומה שקרה עכשיו זה הפוך ממה שדוד ביקש. דוד ביקש, אל תגידו בגת. אל תבשרו בחוצות אשקלון. לצערנו הרב, אחרי הניצחון הפלישתי הזה, היו מצעדי ניצחון בערי הפלישתים. בעקרון, בגת, באשקלון, בעזה, באשדוד. ומי הובל בראש המצעד? אהרון. וואלה, תפסנו את האלוהים של היהודים. תפיסת עולם מאוד אלילית, אבל גם מצד שני חילול השם גדול מאוד. ולכן, מתואר פה בהתחלת ספר שמואל, שהקדוש ברוך הוא עיקה בפלישתים. הוא עיקה באלילים של הפלישתים. הם הציבו את הארון ככנוע מול הפסל של דגון. תסתכלו בספר שמואל א', בבקשה. בהמשך למה שקראנו. שמואל א', פרק א', פסוק א', ופלישתים לקחו את ארון האלוהים ויביאו מאבן העזר אשדודה. אבן העזר זה מה? לא, אבן העזר זה האזור של אפק, האזור שדיברנו עליו קודם, צומת כסף. ואז הם לוקחים אותו לאשדוד. אשדוד זאת העיר הצפונית ביותר בארץ פלישתים. היא גם הקרובה ביותר לצומת כסף. אם נוסעים בכביש 6 דרומה, מגיעים בסופו של דבר למקלף נשרים. נכון? במחלף נשרים אפשר לפגוש את איזה כביש? 3. נוסעים ישר על כביש 3, מגיעים לאן?
דרך כביש 7 לאשדוד. לאשדוד. גם הפלישתים מתחילים את מסיבות הניצחון שלהם באשדוד. ושם הם לוקחים את הארון. ואיפה הם שמים אותו? אני קורא בפרק A, פסוק ב', ויקחו פלישתים את ארון האלוהים ויביאו אותו בי דגון. ויציגו אותו אצל דגון. דגון היה האליל הפלישתי המרכזי. ראש הפנתיאון של האלילים הפלישתיים. יש מחלוקת למה קראו לו דגון ואת מי הוא ייצג. יש כאלה שאומרים שהוא ייצג את הדגים. והפלישתים באים מהים, הם דייגים. ויש כאלה שאומרים שהוא מייצג את הדגן. ובאזור הזה של השפלה היו מגדלים דגן, והדגן זה האוכל המרכזי של האדם, אבל זה לא משנה, בכל מקרה זה אליל. הם מביאים את הארון לפני האליל שלהם דגון. אבל אז קורה משהו בבוקר למחרת. הם קמים בבוקר לוותיקין, והולכים להשתחוות למי? לדגון, ואז מה קורה? והשכימו אשדודים ממחרת, והנה דגון נופל לפניו ארצה לפני ארון השם. ויקחו את דגון וישיבו אותו למקומה, מקרה. וישכיבו בבוקר ממחורה, והנה דגון נופל לפניו ארצה לפני ארון השם, וראש דגון ושתי כפות ידיו קרוטות אל המפתן. רק דגון נשאר עליו. נס מתרחש שם. הם רצו להשפיל חס וחלילה את הקדוש ברוך הוא, ומה שקרה זה שהאליל שלהם הושפל. זוכרים מה אברהם עשה לפסלים? פה מהדורה השנייה. אנחנו לא יודעים מי עשה את זה. הקדוש ברוך הוא עשה את זה בדרך כלשהי. בכל מקרה הפלישתים ממשיכים להתעקש. ולכן כל מיני מחלות מתחילות לבוא על הפלישתים. והפלישתים בסוף מעבירים אותו ממקום למקום. עד שנמאס להם. תסתכלו לאן הפלישתים עכשיו עברו. הם עברו מאשדוד, הם העבירו את ארון מאשדוד למה שמופיע בפסוק י', לאן? לעקרון. עקרון, עוד עיר פלישתית. איפה היא נמצאת? איפה היא שכנה? ממש לא. עקרון לא הייתה ליד צומת בילו. זה צפונה מדי, אמרתי לכם שאשדוד זה הגבול הצפוני של הפלישתים, אז זה לא יכול להיות צומת בילו. יפה, יפה. ליד קיבוץ רבדים, ליד צומת רעם. שם עקרון שאתם דיברתם עליה זה עקרון של הבילויים, ויד היום שוכנת שם. עקרון שאנחנו מדברים עליה פה בתנך זאת עקרון של הפלישתים. מה שנקרא היום תל מוקנה. קיבוץ רבדים, זה קיבוץ מאוד מעניין, מהימים שגם השומר הצעיר היו מתנחלים ביהודה ושומרון. ומה? כן, לפני מלחמת השחרור, השומר הצעיר הקים יישובים ביהודה ושומרון. בתוך גוש עציון היו קיבוצים דתיים, כמו כפר עציון, ואין צורים. מסועות יצחק. והיה גם קיבוץ של השומר הצעיר, שקראו לו רבדים. אין לזה שום קשר לשיטת הרבדים בלימוד הגמרא, אין לזה שום קשר. תכף אני אגיע לזה. תכף אני אגיע לזה. יפה. בכל מקרה, מה שקרה, זה שבשנת תשח התנפלו המוני ערבים על גוש עציון, רצחו חלק גדול מהאנשים שם, הרגו חלק מהם בקרב, חלק נפלו בשבי, והיישובים נהרסו עד היסוד. ולכן השרידים הקימו מחדש את עין צורים באזור הזה של צומת רעם, קצת יותר דרומה. מסועות יצחק. עין צורים הזכרתי, וגם את רבדים הקימו מחדש במקום הזה. מה? אבל כפר עציון לא החזיק מעמד. ניר עציון, נכון, ניר עציון. נמצא שם באזור הזה. שם באזור הזה,
עמדה העיר הפלישתית עקרון, שהיום המקום הזה נקרא תל מוקנה, והתל הזה נחפר, ואפשר לראות שם את השרידים של מה שמכונה התרבות הפלישתית הזאת. הם מצאו שם גם כל מיני תכשיטים של הפלישתים. ולכן הם רצו לעשות מזה עסק, והם הקימו גם מפעל לתכשיטים שמחכה את התכשיטים שנמצאו בתל הזה, שנוצרו בידי הפלישתים. הם ממש הקימו שם מתחם תיירותי, לצערי הרב הוא פתוח בשבת, ומי שרוצה לדעת מה זה התרבות במרכאות הפלישתית, יכול ללכת לבקר שם ולראות את הדברים. מעקרון, שגם הם, אנשי עקרון, גם הם מוקים בידי הפלישתים, ואנחנו כבר נסיים את השיעור, כי אני רואה שהרב אבי שייתן את השיעור הבא כבר נמצא פה, אנחנו רואים שהפלישתים שולחים את הארון חזרה לעם ישראל. וזה נמצא בפרק ו' של ספר שמואל א'. בעזרת השם, בשיעור הבא אנחנו נראה מה קרה כשהארון חזר לאזור בית שמש. אז אני רוצה לאחל מה? השיעור הזה בתנ"ך יהיה בעוד שבועיים, ביום שישי בעזרת השם, ואני רוצה לאחל לכולם, קודם כל, שבת שלום, דבר שני, פורים שמח לכולם.